דיברנו בפעם הקודמת על ההבדלים שבין כלי שמלאכתו להיתר לכלי שמלאכתו לאיסור. שכלי שמלאכתו להיתר מותר לצלצל אותו, להזיז אותו בכל צורך, בין לצורכי בין לצורך הכלי, וכלי שמלאכתו לאיסור, לצורכי מותר לי להזיז אותו, אבל אם זה לצורך הכלי עצמו, אסור להזיז אותו. ויש להוסיף עוד פרט לגבי כלי שמלאכתו להיתר. הגם שאמרנו שכלי שמלאכתו להיתר, כמו כוס או כיסא, כל דבר שהוא היתר, שמותר לטלטל אותו ולהזיז אותו לכל צורך, בין אם זה לצורכי, בין אם זה לצורך הכלי עצמו, אבל אם זה לא לצורך כלל, אסור להזיז אותו. זאת אומרת, אם אני רוצה לקחת כוס ולהזיז אותה מהקצה של השולחן לקצה השני סתם, בלי שום סיבה, בלי שום צורך, זה גם יהיה אסור. אפילו שכלי שמלאכתו להיתר מותר להזיז אותו לכל צורך, זה דווקא אם יש צורך, אבל אם אין צורך בכלל אסור. מה יהיה הדין בן אדם שיש לו איזה נרבין או משהו כזה, והוא שומע איזה דרשה שלוקחת כמה שעות, והוא רוצה לשחק עם איזה משהו ביד, להפיג את המתח, את העצבים, אז יהיה מותר או אסור? האם זה נחשב צורך או לא לצורך? להלכה יש בזה מחלוקת. להלכה דעת חכם עובדיה עליו השלום שאפשר להקל בדבר הזה, וזה נחשב לצורך. לכן בן אדם שהגם שאמרנו שאסור לטלטל כלי שלא לצורך ולקחת את הכוס להזיז אותו לקצה השני סתם בלי צורך, אבל אם בן אדם יושב עכשיו ויש לו נרבין או משהו כזה והוא מחפש משהו להתעסק ביד בשביל להפיג את המתח וכיוצא בו, אז יהיה מותר לו לטלטל את הכלי הזה, כי אנחנו מחשבים את זה לצורך. תזכו ואמצו.